פרק כ"ג. ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקעילה, והם שוסים את הגורנות. וישאל דוד באדוני לאמור, האלך והכיתי בפלישתים האלה? ויאמר אדוני אל דוד, לך והכית בפלישתים והושעת את קעילה. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה אנחנו פה ביהודה יראים, ואף כי נלך קעילה אל מערכות פלישתים. ויוסף עוד דוד לשאול באדוני, ויענהו אדוני ויאמר, קום רד קעילה, כי אני נותן את פלישתים בידיך. וילך דוד ואנשיו קעילה, ויילחם בפלישתים, וינהג את מקניהם, ויח בהם מכה גדולה, ויושע דוד את יושבי קעילה. ויהי בברוח אביתר בן אחימלך אל דוד קעילה, אפוד ירד בידו. ויוגד לשאול קיבה דוד קעילה, ויאמר שאול, ניכר אותו אלוהים בידי, כי נסגר לבוא בעיר דלתיים ובריח. וישמע שאול את כל העם למלחמה, לרדת קעילה, לצור אל דוד ואל אנשיו. וידע דוד כי עליו שאול מחריש הרעה, ויאמר אל אביתר הכהן, הגישה האפוד. ויאמר דוד, אדוני אלוהי ישראל, שמוע שמע עבדך, כי מבקש שאול לבוא אל קעילה, לשחט לעיר בעבורי. היסגירוני ועלי קעילה וידו, הירד שאול כאשר שמע עבדך, אדוני אלוהי ישראל, הגד נא לעבדך, ויאמר אדוני ירד. ויאמר דוד, היסגירו בעלי קעילה אותי ואת אנשי ביד שאול, ויאמר אדוני יסגירו. ויקום דוד ואנשיו כשש מאות איש, ויצאו מקעילה, ויתהלכו באשר יתהלכו, ולשאול הוגד, כי נמלט דוד מקעילה, ויחדל לצאת. וישב דוד במדבר במצדות, וישב בהר במדבר זיף, ויבקשהו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו. וירא דוד כי יצא שאול לבקש את נפשו, ודוד במדבר זיף בחורשה. ויקום יהונתן בן שאול, וילך אל דוד חורשה, ויחזק את ידו באלוהים. ויאמר אליו, אל תירא, כי לא תמצאך יד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנוכי אהיה לך למשנה, וגם שאול אבי יודע כן. ויכרתו שניהם ברית לפני אדוני, וישב דוד בחורשה, ויהונתן הלך לביתו. ויעלו זיפים אל שאול הגבעתה לאמור, הלא דוד מסתתר עמנו במצדות בחורשה, בגבעת החכילה אשר מימין הישימון. ועתה לכל אבת נפשך המלך, לרדת רד, ולנו הסגירו ביד המלך. ויאמר שאול, ברוכים אתם לאדוני, כי חמלתם עלי. לכו נא, הכינו עוד, ודעו וראו את מקומו אשר תהיה רגלו. מי ראהו שם, כי אמר אלי, ערום יערים הוא. וראו ודעו מכל המחבואים אשר התחבא שם, ושבתם אלי אל נכון, והלכתי איתכם. והיה אם ישנו בארץ, וחיפשתי אותו בכל אלפי יהודה. ויקומו וילכו זיפה לפני שאול, ודוד ואנשיו במדבר מעון בערבה אל ימין הישימון.
וילך שאול ואנשיו לבקש, ויגידו לדוד, וירד הסלע, וישב במדבר מעון, וישמע שאול, וירדוף אחרי דוד מדבר מעון. וילך שאול מצד ההר מזה, ודוד ואנשיו מצד ההר מזה, ויהי דוד נחפז ללכת מפני שאול, ושאול ואנשיו עותרים אל דוד ואל אנשיו לתופסם. ומלאך בא אל שאול לאמור, מהרה ולך, כי פשטו פלישתים על הארץ. וישוב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים, על כן קראו למקום ההוא סלע המחלקות. פרק כ"ד. ויעל דוד משם, וישב במצדות עין גדי. ויהי כאשר שב שאול מאחרי פלישתים, ויגידו לו לאמור, הנה דוד במדבר עין גדי. ויקח שאול 3,000 איש בחור מכל ישראל, וילך לבקש את דוד ואנשיו על פני צורי היעלים. ויבוא אל גדרות הצאן על הדרך ושם מערה, ויבוא שאול להסך את רגליו, ודוד ואנשיו בירכתי המערה יושבים. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה היום אשר אמר אדוני אליך, הנה אנוכי נותן את אויבך בידיך, ועשית לו כאשר ייטב בעיניך. ויקום דוד, ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול בלט. ויהי אחרי כן, ויך לב דוד אותו על אשר קרת את כנף אשר לשאול. ויאמר לאנשיו, חלילה לי מאדוני, אם אעשה את הדבר הזה לאדוני למשיח אדוני, לשלוח ידי בו, כי משיח אדוני הוא. וישסע דוד את אנשיו בדברים, ולא נתנם לקום אל שאול, ושאול קם מהמערה, וילך בדרך. ויקום דוד אחרי כן, ויצא מהמערה, ויקרא אחרי שאול לאמור, אדוני המלך. ויבט שאול אחריו, ויקוד דוד אפיים ארצה, וישתחו. ויאמר דוד לשאול, למה תשמע את דברי אדם לאמור, הנה דוד מבקש רעתך? הנה היום הזה, ראו עיניך את אשר נתנך אדוני היום בידי במערה, ואמר להרגך, ותחוס עליך, ואומר, לא אשלח ידי באדוני, כי משיח אדוני הוא. ואבי, ראה, גם ראה את כנף מעילך בידי, כי בחורתי את כנף מעילך, ולא הרגתיך, דע וראה, כי אין בידי רעה ופשע, ולא חטאתי לך, ואתה צודה את נפשי לקחתה. ישפוט אדוני ביני וביניך, ונקמני אדוני ממכה, וידי לא תהיה בך. כאשר יאמר משל הקדמוני, מרשעים יצא רשע, וידי לא תהיה בך. אחרי מי יצא מלך ישראל? אחרי מי אתה רודף? אחרי כלב מת? אחרי פרעוש אחד? והיה אדוני לדיין, ושפט ביני וביניך, וירא וירב את ריבי, וישפטני מידיך. ויהי ככלות דוד לדבר את הדברים האלה אל שאול, ויאמר שאול, הקולך זה בני דוד?
ויישא שאול קולו ויבק. ויאמר אל דוד, צדיק אתה ממני, כי אתה גמלתני הטובה, ואני גמלתיך הרעה. ואתה הגדת היום את אשר עשית איתי טובה, את אשר סגרני אדוני בידך, ולא הרקתני. וכי ימצא איש את אויבו, ושלחו בדרך טובה, ואדוני ישלמך טובה תחת היום הזה אשר עשית לי. ועתה, הנה ידעתי, כי מלוך תמלוך, וקמה בידך ממלכת ישראל. ועתה, הישבעה לי באדוני, אם תכרית את זרעי אחריי, ואם תשמיד את שמי מבית אבי. וישבע דוד לשאול, וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו על המצודה.